היי, שבי, כאן יעקב. אלפרין, מה שלומך? אני יודע שאתה טיפוס עמוק עמוק וחכם, ושנושאים שטחיים כמו מראה חיצוני לא בקטע שלך, וזה לא מדבר אליך. אבל בחיית, מכאן ועד שאתה לא מחליף משקפיים מאז 1982, נו באמת, יש גבול לכל תעלול. בוא, תן לי לעשות לך סטיילינג, יש לנו משקפיים שיהפכו אותך משבלול לארנבת. תאמין לי, יתחילו לרוץ אחריך, כל החיסופיות ירדפו אחריך. לך לאחד מסניפי אופטיקה אלפרין, תגיד יעקב שלח אותך, והסטיילינג עליי. ביי.